תודה אדוני יושב הראש, וכיוון שלמדתי עכשיו על התוכניות שלך, אמר בשם, אני חושב כולנו, ברוך הבא אלינו. ברשותכם אני אדבר עברית כמו שאתם שומעים מסיבה אחת, משום שעברית, העברית היא שפה יותר תמציתית, יותר קצרה מאשר אנגלית, ובאותו פרק זמן שהוקצה לי אני אספיק לדבר, להוסיף עוד 20% של מלל על הדברים, ותסכימו שבימים כאלה תשואה של 20% זה לא דבר שאפשר לזלזל בו, אז אני אדבר בעברית. לפני כ-8 שנים אני חושב, פרסם פרופסור ישראלי, פרופסור למדע המדינה, מאמר ארוך באחד העיתונים הישראלים, בנושא האיום האיראני, שהכותרת שלו הייתה איום שמום. אני לא יודע איך לתגם את זה לאנגלית, אבל הרעיון היה שהאיום האיראני הוא לא רציני, הוא שום כלום, הוא לא דבר שצריך לחשוב עליו יותר מדי, גם משום שאיראן איננה כנראה מתכוונת לפתח נשק גרעיני, ואם היא מתכוונת לפתח היא לא תצליח, ואם היא תצליח גם אז אפשר לישון בשקט. אני אינני יודע מה, אם אפשר היום לשאול, כלומר בעצם אי אפשר לשאול את הפרופסור הזה מה הוא חושב היום על האיום האיראני, כי לצערנו הוא הלך לעולמו לפני כ6 שנים. אבל נדמה לי שהיום שום כותב רציני לא יכתוב מאמר כזה, שבו יטען אפשר להתעלם מהאיום האיראני. לא בישראל, לא בארצות הברית, אני חושב שגם לא באירופה, אולי אפילו לא ברוסיה. משום שבמשך השנים הללו, בעיקר ב5 או 6 השנים האחרונות, אנחנו והעולם כולו, עברנו כברת דרך ארוכה מאוד בהבנת מהותו של האיום האיראני, ומה שחשוב יותר, משום שאיראן עצמה עברה כברת דרך ארוכה מאוד בדרך לנשק הגרעיני. והיום כולם מבינים בעצם, בכל העולם, יש כמעט הסכמה מקיר לקיר, שהאיום האיראני איננו עניין מוגבל במקומי. זה איום אזורי, זה איום בעל משמעות גלובלית, והוויכוח הוא יותר על המידה, לא על המהות. על המהות נדמה לי שהוויכוח הזה הסתיים כבר. ולפני שאסביר מה אני סבור על לגבי האיום האיראני, אני רוצה לומר שתי הערות מקדימות. אנחנו כבר כולנו יודעים שישראל איננה לבד במועדון של המדינות שמאוימות על ידי איראן, בעיקר על ידי איראן גרעינית. ויש מספר גדול של מדינות, חלקם במזרח התיכון, חלקם מעבר למזרח התיכון. ישראל תופסת מקום מיוחד בחזית הראשונה, בקו הראשון של המועדון הזה. משלוש סיבות שאחת נובעת מהשנייה. הסיבה האחת משום שישראל היא המדינה היחידה בעולם, שמאוימת על ידי המשטר האיראני, על ידי מנהיגי איראן, בפומבי ובגלוי, למחוק אותם על המפה. אין מדינה שנייה שנמצאת תחת כוונת הצרות כזאת. ונכון שאם נדקדק נמצא שהמנהיגי איראן אינם אומרים שהם יעשו את העבודה השחורה, ודאי שלא בנשק גרעיני. בכלל, המילה נשק גרעיני בהקשר האיראני היא טבו בלקסיקון האיראני. אבל אנחנו כאן מבינים את הדברים ולא בלי מידה של צדק. הסיבה השנייה נובעת מהסיבה הראשונה. משום כך אנחנו שואלים את עצמנו, ואנחנו המדינה היחידה ששואלת את עצמנו את השאלה הזאת, האם איראן תפעיל נשק גרעיני כלפינו, אם תגיע למצב הזה, אם תגיע לרכישת נשק גרעיני. בסעודיה, בבחריין, בצרפת ובארצות הברית מוטרדים מאוד מהאיום האיראני. אבל נדמה לי שאף אחד מהמדינות הללו ואחרות אינם שואלות את השאלה הזאת. אנחנו שואלים את השאלה הזאת. ומכאן נובע הייחוד השלישי שלנו. אנחנו המדינה היחידה במזרח התיכון, ואחת משתי המדינות בעולם, ששוקלת באיזה מקום את האפשרות להשתמש בכל האמצעים, כפי שאנחנו קוראים לזה, כולל גם אמצעים צבאיים, כדי לעצור את איראן בדרך לנשק גרעיני. כאשר אנחנו תופסים מקום מיוחד, אנחנו איננו סתם עוד חברי מועדון. אנחנו חברים בולטים בקו הראשון של המועדון הזה. ההערה השנייה, שאנחנו אומרים איום איראני, אנחנו ישר מתרגמים את זה לאיום הגרעיני. אבל צריך לזכור ולהזכיר שהאיום האיראני איננו מוגבל רק לאיום הגרעיני, וכיום זה אומנם איום בעל משמעות מוגבלת, אבל יש לו גם היבטים אחרים. יש לו היבט של מעורבות בטרור, ואיראן מוגדרת מזה 24 שנים, שנה אחר שנה על ידי הממשל האמריקאי, בפרסום רשמי של מחלקת המדינה האמריקאית, כמדינה המעורבת ביותר בעולם בטרור, בין מי שהאיראנים זכו בכותרת הזו בצדק רב. שכיום האיום הטרור מופנה בעיקרו של דבר כלפי ישראל, בעבר גם כלפי מדינות אחרות. ולאיום האיראני יש גם היבט של חתרנות, במדינות שונות, במדינות במפרץ, בעיראק, בלבנון, ויש לו היבט של מרכיבים צבאיים קונבנציונליים, מעל הכל מערכת טילים שהולכת ומתרחבת, שהטווחים שלה הולכים ומתרחבים, שכוללת היום לא רק את ישראל, זה כבר סיפור של כמה שנים טובות, אלא גם חלקים גדלים והולכים של אירופה ושל המזרח התיכון כולו. זו המשמעות של האיום האיראני כיום. איום מוגבל יחסית עדיין, וברור שאם איראן תגיע לנשק גרעיני, כל הסיפור יקבל ממדים אחרים לגמרי. אני מכאן רוצה לומר לשאלה הזאת, איראן גרעינית, מה זה אומר, מה משמעות האיום הזה? בעיקר לגבי ישראל. נדמה לי שבישראל יש קונצנזוס, או כמעט קונצנזוס, שאם איראן תגיע לנשק גרעיני, זה ייצור איום קיומי כלפי ישראל. משום שכאן ייווצרו שני מרכיבים שמשולבים זה בזה. מצד אחד, זאת תהיה הפעם הראשונה בהיסטוריה של ישראל, שמדינת אויב
תחזיק ביד הנשק, תחזיק ביד הנשק בעל משמעות קטלנית, כל כך כמו נשק גרעיני. ומשום הצהרות של מנהיגי איראן שבינינו נתפסים כהצהרת כוונות. הצירוף של הכוונות והיכולת העתידה יוצרים בינינו איום קיומי. אבל בעיניי זו לא איננה השאלה העיקרית. יהיה איום קיומי, על זה לא צריך להיות כמעט ויכוח. אבל לפעמים אפשר לחיות תחת איום קיומי, ובעברנו הרחוק יותר חיינו תחת איום קיומי, אני חושב. השאלה היותר קריטית בעיניי היא, האם איראן תפעיל את הנשק הזה? האם האיום הקיומי הזה יכול להתממש יום אחד? וזו השאלה הקריטית, ואני רוצה לענות לשאלה הזאת. אני חושב, לדעתי שלי, אם איראן תפעל כשחקן הגיוני, ששוקל בעיקרו של דבר את ההפסדים ואת הנזקים מול הרווחים, את המחיר שהיא צריכה לשלם אם היא תשתמש באמצעים שונים, ולא רק תסתכל על מוטיבציה דתית פונדמנטליסטית, אני חושב שאיראן לא תשתמש בנשק גרעיני, לא כלפינו ולא כלפי מדינה אחרת. ואני אומר את זה משלוש סיבות עיקריות. סיבה אחת היא משום שלפי דעתי איראן רוצה בנשק הגרעיני, קודם כל כנשק הרתעה, בעבר כלפי עיראק, זו הייתה היסודה של תוכנית הגרעין האיראנית לפני כ-20 שנה, כיום בעיקר כלפי ארצות הברית, כאשר איראן איננה קיימת קיום כלפי איראן. ואני חושב שהרצון להשמיד את ישראל הוא קיים, אבל לא עד בכך שאיראן תהיה מוכנה להשתמש בנשק האולטימטיבי הזה, בנשק איום הדין, שתבזבז אותו במרכאות, על איום שאיננו קריטי מבחינתה כמו האיום הישראלי. זו סיבה אחת. סיבה שנייה זה הרתעה ישראלית. האיראנים מאמינים ברמה של ודאות, כמו שכל המדינות האחרות באזור שלנו מאמינות, שלישראל יש מאגר גדול של נשק גרעיני. ואני מניח גם שמאמינים שלישראל יש יכולת מכה שנייה. והמשמעות היא שאם איראן תפעיל נשק גרעיני כלפינו, הם צריכים לקחת בחשבון האיראנים מראש, שישראל תגיב באותו אמצעי, ובמקרה זה המשמעות היא מיליוני איראנים הרוגים. טהרן היא עיר של 14 מיליון תושבים, פצצה גרעינית מעל טהרן, המשמעות היא מיליונים הרוגים. ואני חושב שאפילו משטר פונדמנטליסטי קיצוני כמו המשטר האיראני לא יהיה מוכן לשלם את המחיר הזה. והסיבה השלישית היא הרתעה אמריקאית. האיראנים מבינים ומכירים היטב את היחסים המיוחדים בין ארצות הברית לבין ישראל, ומכירים את המחויבות האמריקאית לביטחון ישראל או לקיומה, והם צריכים להביא בחשבון שאם יפעילו נשק גרעיני כלפי ישראל, ובעיקר אם הממשל האמריקאי יעביר את הדברים האלה בצורה שלא משתמעת לשתי פנים, התוצאה תהיה תגובה אמריקאית באותו מטבע. ואז שוב התוצאה תהיה מיליוני איראנים הרוגים, ואני חושב שהאיראנים לא מוכנים לשלם את המחיר הזה. עד כאן הייתי אומר הניתוח ההגיוני. הבעיה בניתוח הזה היא כפולה. האחת היא משום שזהו ניתוח הגיוני, זו הערכה, והערכות אסטרטגיות שוגות לפעמים, גם כאשר יש נתונים שתומכים בהם. על אחת כמה וכמה במקרה האיראני, בסוגיה הגרעינית האיראנית, שאין לנו נתונים שיכולים לבוא ולומר לנו מה תהיה מדיניות הגרעין העתידה של איראן. איננו יודעים, כי איראנים לא מספקים נתונים, כי מכחישים הרי כל כוונה להגיע לנשק גרעיני. כך שאיננו יודעים ואין לנו נתונים שיתמכו בערכה שיכולה להיות שגויה. והסיבה השנייה, נדמה לי שאנחנו לוקים בהבנת החסר, לוקים בחסר בהבנת קבלת החלטות בצמרת האיראנית. ואנחנו איננו יודעים מה משקלו של השיקול או של המניע הפונדמנטליסטי, האיסלאמי, הקיצוני, לפעמים המשיחיסטי, בקבלת החלטות בצמרת האיראנית. ואף אחד לא יתקע לידינו, ברמה של, אנחנו, של ההבנה שלנו, שיום אחד אחמדינג'אד או עלי חמינאי לא יתעוררו בבוקר, מתוך הכרה שאללה אמר להם ללחוץ על המתג הגרעיני כלפי ישראל. מישהו יכול לומר שזה לא יכול לקרות? אז אנחנו ייתכן שהם מדברים על סבירות נמוכה של תרחיש כזה. אבל המשמעות היא שבעיני ממשלת ישראל היא צריכה לקחת בחשבון שהמדיניות שהיא תקבע לגבי איראן היא מבוססת על הערכה שאולי יכולה להיות שגויה, על אי הבנה של צורת קבלת ההחלטות על ידי איראן. השאלה היא האם ממשלה בישראל תהיה מוכנה לקבל את הסיכון כאשר התוצאה יכולה להיות כל כך איומה אם השיקול יהיה שגוי בינינו. ואני לא מקנא בממשלת ישראל שתצטרך לקבל החלטה, אני מניח בשנתיים שלוש הקרובות, האם לקבל את הסיכון הזה? אפילו עם סיכון קטן של 10%, אבל הסיכון קיים, הוא לא אפס. או לבוא לומר, אנחנו יכולים, אין לנו ברירה אחרת, אלא להתמודד בכל האמצעים שבידינו מול האיום האיראני. המכלול האחרון של ההערות שאני רוצה לומר. גם אם אני צודק בהצעה שבניתוח הגיוני איראן לא תשתמש בנשק גרעיני, לעובדה של איראן יהיה נשק גרעיני בידיה, אם היא תתממש, יהיו השלכות חמורות אחרות על ביטחון ישראל, על ביטחון האזור ועל ביטחון מדינות נוספות שקשורות בו. אני רוצה להציע בכותרות 5 או 6 דאגות עיקריות. הדאגה אחת, אני חושב שאיראן עם נשק גרעיני תהיה איראן אחרת.
קשה לי להניח שאיראן תהיה אותה איראן עם ובלי נשק גרעיני. ואיראן עם נשק גרעיני יכולה להיות מדינה יותר אגרסיבית כלפי שכנותיה, כלפי נוחות ארצות הברית במרחב המפרץ, כלפי ישראל, למשל על ידי הפעלת חיזבאללה נגדנו ביד יותר חופשייה בלבנון, אולי בסוגיית מחירי הנפט. דרגה שנייה, אני חושב שאיראן עם נשק גרעיני תחזק מאוד את מעמדה כעמוד התווך של המחנה הרדיקלי בתוך העולם המוסלמי במזרח התיכון. היא תיצור לחץ על המדינות המתונות באזור שלנו לשבש את יחסיהם עם ארצות הברית, לשבש את יחסיהם במידה וישנם עם ישראל, לשנות את צורת ההתנהגות שלהם. ולחץ זה יהיה לא פשוט מבחינתם. בעיה שלישית, דובר עליה הרבה. נשק גרעיני בידי איראן יכול לעבוד תמריץ חשוב מאוד בעיני מדינות אחרות להצטרף למעגל הגרעיני. כאשר המועמדות העיקריות הן מדינות כמו מצרים, סוריה, בטווח היותר רחוק אולי סעודיה ועיראק, אולי אפילו טורקיה, אולי מדינות אחרות שאנחנו פחות חושבים עליהן, חלקם משום שהן מאוימות על ידי איראן כמו סעודיה, חלקם משום שהן קשה להם להרשות לעצמם להישאר מחוץ למעגל הזה, כאשר איראן, והנחה שגם ישראל היא כזו, יש בידי הנשק גרעיני, דוגמת מצרים. אני חושב שזה יכול להיות יותר חמור מהבחינה הזאת שגם איראן יכולה להפוך לגורם מפיץ של טכנולוגיה גרעינית, בעיקר כאשר משטר בקרת הנשק העולמי יספוג מכה קשה מאוד, אם איראן בסופו של דבר, למרות כל המאמצים לעצור אותה, אם היא תגיע לנשק גרעיני. סיבה רביעית או דאגה רביעית, אני חושב ש... לא נראה לי יותר נכון, שאיראן תעביר נשק גרעיני אם יהיה בידיה, לידי גורם טרור כמו חיזבאללה. אני לא חושב שהיא תעשה את זה. לא נראה לי הגיוני, לא רואה מה הרווח שלה, ואני רואה כן מה הדאגות שלה במקרה הזה. אבל כן צריך לקחת בחשבון אולי, שאיראן תיתן מטריה גרעינית, למשל מדינה כמו סוריה, בעלת בריתה גדולה במזרח התיכון. נגד ישראל במקרה של צרה. זה לא חייב להיות הבטחה מפורשת, לא חוזה מפורש, אבל אמירה שתיתן לסורים יותר מרחב תמרון, כאשר בדיעתם לפרטנרית שלהם באזור שלנו, יש רשת ביטחון של נשק גרעיני. אני לא הייתי שואל את האפשרות הזאת. בעיה חמישית, אני חושב, או עלול לקרות, שנשק גרעיני בידי איראן ייצור אווירה של חרדה בישראל. בעיקר עם גורמים פוליטיים, עם פוליטיקאים, ואם התקשורת לא יהיו מספיק אחראים, ויוסיפו וילבו את האש הזאת. ואם זה יקרה, זה יכול להשפיע על ההגירה לישראל, על ההגירה מישראל, על השקעות כלכליות בישראל. ואני חושב שמראש צריך לחשוב על האפשרות הזאת ולהיערך לקראתה, כדי לא ללבות את האש הזאת, היא יכולה לפרוץ פתאום. והדאגה האחרונה שאני רוצה להזכיר, ובזה אני אסיים את החלק שלי. בין ישראל לבין איראן, אין תקשורת ואין הידברות, לא ישירה וכמעט ולא עקיפה. ואם ייווצר מצב שבו שתי מדינות גרעיניות, איראן, והנחה שגם ישראל יש נשק גרעיני, לא מדברות זו עם זו, לא מתקשרות זו עם זו, זה מקרה יחידי בעולם, זה לא היה כמוהו, לא ביחסים בתקופת המלחמה הקרה בין ברית המועצות והגוש הסובייטי לבין ארצות הברית והגוש המערבי, גם לא בין פקיסטן לבין הודו, הן מדברות, הן מחליפות אינפורמציה, הן יוצרות אמצעים בוני אמון. אם יהיה מצב שבו זה לא קיים, כל זה לא קיים, ביחסים בין ישראל לבין איראן, בעיניי זה מתכון להידרדרות, אולי אפילו להידרדרות גרעינית, מתוך אי הבנה, אי הכרה ושיקולים מוטעים. עד כאן דבריי, תודה רבה.